שלום לסטודנטים. על מנת לצפות במצב חשבון מתומצת שלך ולבצע תשלומים, עליך להיכנס למערכת ענבר וללחוץ בתפריט הימני על לחצן מצב חשבון, מצב חשבון מתומצת. במסך זה מפורטים התשלומים אותם ביצעת בשנה האחרונה. ובחלק העליון מצוין הסכום אותו יש לשלם כרגע. על מנת לבצע את התשלום, יש ללחוץ על לחצן ביצוע תשלומים בחלק העליון של המסך. יש לקרוא את כתב ההסכמה, לסמן קראתי ואני מאשר וללחוץ על אישור. במסך הבא, יש לבחור את שנת הלימודים הרלוונטית לתשלום, ואז יופיעו השדות הבאים למילוי. יש לבחור את חברת האשראי אליה משוייך כרטיס האשראי שלך וללחוץ על בצע תשלום. אם ברצונך לשלם בקרדיט, יש לבחור את האופציה הזו, ואז תוכל להחליט על מספר התשלומים הרצוי וללחוץ על בצע תשלום. בשלב הזה, הנך מועבר לאתר מאובטח להזנת פרטי כרטיס האשראי. יש להזין את מספר כרטיס האשראי, תוקף הכרטיס, שלוש הספרות על גב הכרטיס, ותעודת זהות של בעל הכרטיס, ולשלוח את הנתונים. בסיום התהליך יתקבל אישור תשלום אותו עליכם לשמור. בהצלחה.